הרעיון היומי של צחנת רדיו מוגש בחסות 012 גלובל, הפתרון הטוב ביותר לחיוג לארץ. www.012global.com. שלום אלי עצפן. שלום לכם. צהריים טובים. לפני שאנחנו מתחילים לדבר, אני חייב לספר לך ש... כמובן שזה לא נכנס, למה שזה ייכנס? למה? חבל. אין לי מושג, משהו קרה לי עם המחשב. אוקיי, אז לא נספר. שלום אלי עצפן. שלום לך. מסע הופעות קרוב בארצות הברית, בוא ספר לנו על זה, אתה הרבה זמן לא היית פה כבר. לא מסע, ביקור בנקודות מסוימות בארצות הברית. אז איפה? לאן אתה? אנחנו נהיה בטורונטו, ואנחנו נהיה בלוס אנג'לס, ואנחנו נהיה בניו יורק. אלה שלושת המקומות שאנחנו נהיה בהם, בגלל הלוח הצפוף שאני נמצא בו בארץ. רוצים לעשות בעוד מקומות, אבל זה לא יתאפשר. לכמה ימים אתה מגיע לכאן? לכמה הופעות? לשלוש. מעולה. קודם כל אנחנו גם נגיד למאזינים שלנו בהקשר ל-LA, הפרטים של ההופעות שלך יהיו גם אצלנו על האתר, אבל המופע ב-LA יהיה ב-20 לינואר, בשעה 8:30, והוא יהיה בגינדי אודיטוריום במוהלנד דרייב. גם את זה אפשר למצוא על האתר שלנו. אמרת שהלוח זמנים עמוס בארץ, בגלל זה אתה נוסע למעט זמן, אתה יכול לספר לנו על מה אתה עובד? כן, יוצא לי, את יודעת, אני מטפל גם בנושא האיראני, אני מטפל גם בנושאים חשובים אחרים. זה מאוד חשוב, הנושא האיראני. ביחסים בינינו לבין רוסיה, אני מטפל ברכישה של מטוסים לכיבוי אש, אז ככה שלידי הרבה מארץ אני לא יכול. כן, זה מאוד חשוב, אתה תשמע, אתה עושה הרבה מאוד עבודות... עבודת קודש. עבודת קודש, בהחלט. כן. כשאגב, הרכישה של המטוסים קשור לעבודה, אבל לא ניכנס לזה. כן. מה באמת אתה עושה בארץ בימים אלו? תספר לנו קצת למאזינים בלוס אנג'לס שלו. לא סתם, מה אני עושה? אני משחק בהבימה, בהצגה זוג המוזר עם יעקב כהן, ואני חוזר לטלוויזיה לתוכנית בידור בעוד חודש וחצי בערך, ואני מתחיל חזרות להצגה חדשה גם בתיאטרון הבימה. ואני בקרוב עושה סדרה, סיטקום קוראים לזה באנגלית, סיטקום. סיטקום, אז בעצם אלי עצמן לא... זה דורש הרבה זמן והרבה... אין אפשרות כמעט להיעדר מהארץ. אבל בכל זאת, מדי פעם אתה עושה פה גיחות לארצות הברית, אתה מגיע עכשיו? כן, זה כמה שנים, אני נורא נהנה, אני נורא נהנה לבוא לשם. אז זהו, אתה יודע, אנחנו רדיו אינטרנט, הרבה אנשים יושבים בצהריים במשרד, ובדיוק 12 עד 2. גם, כן, אבל כמובן. הוא שאל בלוס אנג'לס, אז אני חייב להיות... מי נמצא במשרדים? מה אנשים עושים? תראה, רגע, אני חייב לענות על זה. אתה יודע מה אנשים עושים פה במשרדים, בניגוד למה שהם עושים במשרדים בארץ? בהייטק, ובמה? עושים כסף. בניגוד ל... זה תמיד מבורך, שיהודי עושה כסף חרא על הגויים. וזה יפה שאמרת יהודי, כי יש פה כל כך הרבה יהודים, והרוב מי שעושה כסף, כן. ורוב הכסף מרוכז אצלהם, בדיוק. בדיוק. חבר'ה, בוא לא נשטח עין על העם שלנו. חס ושלום! אין מה לפתוח עין, כבר עין פתוחה. מה זה פתוחה? לרווחה. כן, מל גיבסון כבר דאג לזה בשבילנו. בברלי הילס, אתם קרובים לבברלי הילס? תגדיר קרובים, במונחים ישראלים לא, במונחים אמריקאים אנחנו מרחק יריקה. ממש דלת, כן, דלת ליד. כמה זה, שעתיים נסיעה אמריקאית? לא, מאיפה שאנחנו בערך רבע שעה. 10 דקות, רבע שעה, תלוי. לזה אתה קורא נסיעה, רבע שעה? לא, לזה... ברמת השרון זה מרמזור לרמזור. באמת? נהיה פקקים בארץ? לא יודע. מה חשבת? אתם ממש מפונקים. אני יודע. אם הייתי אומר זה, איך קוראים לו, לדרק הזה שם, מה ליבו? שמה שאתה נוסע לזה, זה לא נגמר. אתה נוסע, אתה חוצה כאילו את עזה, את יהודה ושומרון, עד שאתה מגיע למליבו. זה יפה, אבל רק בדרך זורקים עליך פחות אבנים, יותר עמוס. כל הזמן יש לכם את השרפות המגעילות האלה ששרפות לכם חצי מדינה ב4 דקות. כל הבתים שלכם יקרטו ונייר טואלט. זה נכון. אנחנו פשוט לא רצינו שיש שם כנראה... וכל הזמן יוצאת אנשים, I can't believe it! My house is burning! All my jewelry! All my nephew! וכולם בוכים וזה, וחברות הביטוח מתמוטטות. כל 4 דקות יש לכם שרפה. כן, תשמע... רצינו שיהיה לנו מעניין כמו בארץ, והגיעו לפה המון ישראלים, כמו שאמרנו, הקהילה הגדולה ביותר בעולם, ומשעמם, אז אנחנו חייבים להציג דברים, אנחנו חייבים לייצר פה עניין. עושים פה בלגן, יש לכם רעידות אדמה מדי פעם? אתה יודע שיש לכם כל 3 ימים איזה 2 בסולם יוני רכטר? זה תלוי באיזה שבת עשינו חמין, ואז רעידות אדמה קשורות מאוד. זה לא לפתוח פה על רעידות אדמה, כי אתה תכף מגיע לכאן. נכון. בכל זאת. שם ישמור. זה בסדר. נשמע לי שאתם די מבנים ודי נהנים. תשמעו.
אני אבוא, אני יודע, תבואו, אני מקווה שיהיה נחמד. ברור, דרך אגב, נורא, רצינו לשאול אותך, עניין אותנו לדעת, יש הבדל בין ההומור של הישראלים בארצות הברית, מה הניסיון שלך לבין ישראלים בארץ, ככה, או ש... מה, לא הבנתי עוד פעם את השאלה. הישראלים בארצות הברית, לעומת הישראלים בארץ, האם אתה רואה הבדל בהומור של האנשים? אותו דבר. אלה שהגיעו לפה לא נהיו מתורבתים? הם רואים הכל, עזרו אותך, הם יודעים הכל, כולם גדלו במעברות, כולם נסו, כולם גרו בהתחלה בבתי שיקונים, כולם עברו את הילדות שלהם בארץ, וכולם הלכו, ואלה שנולדו לאלה, ההורים העבירו להם את אותו דבר. זה כל אותו דבר, יהודי לא יכול, זה העם היחידי שלא יכול, אי אפשר, זה אותו דבר, זה כולם אותו דבר. אז בסה, אי אפשר לצאת מהמעגל. את ההומור שלנו, בין דבר אליהם, מכיוון שכולם היום, עד שכירו שהעולם הוא קטן, ויש פייסבוק, ויש אינטרנט, ויש קייבלס, והכל רואים, ואין דבר שאתה יודע, יושבים שם ישראלים וקוראים, ויודעים ומכירים, כל דקה מה קורה כאן. אז זה אותו הומור, אז מה פחות, מה יותר. בסך הכל, כשאתה בא לספר לאנשים על החיים פה בארץ, שהם המקבילה לחיים באמריקה, אנחנו לא גרים, אתה יודע, ישראל בסופו של דבר היא מדינה מאוד מאוד מתקדמת, מאוד מאוד עשירה. יש לה יכולות בלתי נדלות שלא קשורות בשום משאבי טבע. זה שבורחנו בתקופה האחרונה ואנחנו מוצאים גז זה יפה, אבל בסך הכל אנחנו מדינה שהצלחנו לתרגם את עצמנו באזור שבו אנחנו חיים, שמסביבנו במעגל הראשון והשני, חלק הם בעלי ברית שלום וחלק עדיין אויבים שלנו. הצלחנו להגיע להישגים די יפים, וזה הודות לעם הזה, והודות לקדוש ברוך הוא. בסך הכל אין לנו מה להתנונן. ברור שאנחנו רוצים שלום, ואנחנו רוצים שיהיה כאן שלום, אבל צריך שלום, צריך שני צדדים. צד אחד לא יכול לשאוף לשלום, וצד שני לא יכול להגיד אני רוצה שלום, ולא רוצה לבוא לעשות שלום. לדברים האלה יש מחיר, העם הזה יודע, וכשהעם הזה צריך לשלם את המחיר, הוא יודע שצריך לשלם מחיר. אבל אנחנו מקווים שבעזרת השם, אנחנו נגיע בסוף, ונמצא את הדרך שגם יהיה כאן שקט, שהרבה מאחינו שנמצאים שם בגולה יסבחו לבוא ולחזור לפה, כי אני בטוח שיש אנשים שיושבים שם בגלל המורכבות של המצב הביטחוני, בגלל המורכבות של המצב הביטחוני שתלויה לפעמים כתף בכתף עם המצב הכלכלי. ולדברים האלה יש השלכות והשפעות בכל העולם. ויהודים, אני יכול לומר לך בביטחון רב, שבשנים האחרונות יש עלייה של המון המון יהודים מכל המדינות בעולם, יהודים וישראלים. אז כל אחד עושה את זה בזמנו, לא צריך להגיד לאנשים תבואו, וזה מי שבא בא מרצונו, וכשהוא בא מרצונו אז הוא בא לתמיד. אתה יודע, אתה תמשיך ככה, אתה תשכנע את לירית לחזור לארץ. חבר'ה, נמאסתם על היפה עם השיחה המדינית המטומטמת הזאת. לא יודע, אני רציתי לשאול, האם אלי יצמן נותן לנו מונולוג של כניסה לפוליטיקה הישראלית? אתם עושים מחיה, התקשרתם אליי 12 וחצי, פה 10, עוד מעט 11 בלילה, בן שלי עוד לא ישן. עידו! כנס לישון! אני אומר לך, תשמע, יש הרבה דרכים לעשות את זה. עכשיו, אלי יצמן, אתה בעצם ידוע בתור הומוריסט ענק, למרות שנתת לנו פה מונולוג רציני. אתה יודע, אומרים שבדיחות היא בעצם דרך להתמודד עם טרגדיות. זה אמת? אני לא יודע, אתה יודע, זה העבודה שלנו. אני לא בא להתמודד עם טרגדיות, אבל אתה עכשיו כאילו לעבור טרגדיה בכדי לעשות קומדיה. זה העבודה, זה עושים תוכנית בידור, ועושים הצגה בתיאטרון, ועושים תוכנית בידור בטלוויזיה, ועושים פתאום סרט קולנוע, ועושים פתאום פרסומת, אז לא הכל קשור, זה העבודה. זה לא מיוחס לדברים האלה ברמות האלה. זה מהנדס מה הוא, זה בגלל שהוא מה. או טכנאי מחשבים בגלל שהוא מה. בגלל שהייתה לו אמא אשכנזיה שאמרה לו שזה מה שמכובד. כל אחד, זה העבודה שלו. אתה שדרן מה, כי אתה מה? לא קיבלו אותו בשום מקום אחר. כי אני אגיד לך למה. או שרצית להיות מנכ"ל מייקרוסופט ולא נתנו לך. ממש לא. לא קיבלו אותו. לא, אני מאז שהייתי ילד, אמא שלי ואבא שלי וכולם מסביבי אמרו לי, צחי, אתה מדבר יותר מדי, אתה מדבר יותר מדי, אז מצאתי דרך להתפרנס לזה. לא, זה, נו, ביל גייטס, איך קוראים, מקרווייב. כן. ראית אותו איך הוא... היה ילד, בן 15, תראה מה נהיה. הוא נראה ילד כאפות, דרך אגב. ילד, מה זה כאפות? ממש. זה החנונים שחוטפים כאפות במסדרונות של בית ספר. הוא שנים הרכיב משקפיים בגודל שמשות של מסעית. זה עד גיל 20. נקווה שלום פישרים. טוב, אנחנו מאחלים לך המון הצלחה בסיבוב הופעות כאן. תודה רבה, תבואו. אנחנו נבוא להופעה שלך, וכשאתה באלי, תבוא, תתארח אצלנו באולפן, אנחנו נשמח לדבר עוד. בעזרת השם. ה-20 לינואר? כן. אני בא יום לפני לעשות מספר ניתוחי לב, כרופא פרטי, אז... בכל, צריך להתפרנס. לא, תשמע, בהחלט. בכל זאת, זה מקושר. חברים, תודה לך. ביי, אלי יצמן, תודה רבה. ביי, ביי.